בת, 7 בבוקר, אני ובנג'י נסענו עם האופניים עד לפה לאמצע שום מקום. יש פה שדות של חיטה ועשינו לנו פיקניק. בוא נראה להם מה יש פה, בנג'י. יש פה שדות של מלון ואבטיחים. הנה המלון הזה מוכן, בנג'י, כמעט. ראיתם? תראה לי, לא, הוא חום עדיין, הוא צריך להיות קצת צהוב. אתה רוצה לשבת לאכול משהו בפיקניק? בוא, אמא עשתה עוגה, הבאתי עוגה ופירות. קודם נאכל את הדניאלה. אוקיי, אז יאללה, תפתח את התיק שלך ובוא נשב לאכול. בוא תעשה לנו פיקניק, תסדר לנו פיקניק. כן. הולך לפה. אוקיי. ובפירות. נכון. זה הולך לדברי חלב. זה עולה לך בדיוק. וזה חלב. כן, זה עוגה, יש בקצפת, נכון, זה טוב. אוקיי, קח כפית שלך ויאללה. זה הולך לדברי ברזל. טוב, אז יאללה. וואו, לא רואים אפילו את הבתים שלנו, בנג'י, זה מאוד מאוד רחוק נסענו. מאוד רחוק. כן.